הגענו למנחם ותחיה, הערב הם עוזרים לחממה המשפחתית של משפחת בן דוד בכפר עזה. האם נרצחה מול הסבא והסבתא, הבעל והילדים. הם חוזרים עכשיו להפעיל את העסק. הנה. מורינגה. את שמעת על זה? האמת, לא הכרתי. גם אני לא. האמת שגם אני לא. עד שאשתי, עד שמאיה החליטה שזה הופך להיות המפעל חיים שלה. מה בעצם מיוחד כל כך במורינגה? ואני מבינה גם שלכל חלק בו יש תפקיד. כן. עלים מטריים שאפשר להכניס אותם לסלט, והם עונים על ההגדרה של סופר פוד. חלק מהעלים אנחנו לוקחים ומייבשים אותם, הופכים אותם לאבקה, שמהאבקה הזאת אנחנו מכינים את הקפסולות ואת התבליות שלנו. אתה יכול לטעום. קצת מזכיר רוקט כזה אולי במרירות שלו. עכשיו זה הבריאות, עכשיו זה המנה של בוסט של אנרגיה טובה לגוף. וואי, אני באמת רואה שהאור שלך קצת... לא, זה הקוסמטיקה, זה לא... העצים הגדולים, העצים הם התרמילים האלה. זה ככה איזושהי החלאה של בין חרוב למלפפון מאוד מאוד ארוך, ואנחנו פותחים אותם, ובפנים זה נראה בצורה כזאת. יש כאלה שאוהבים לקלף את הקליפה ולהכניס לפה אחד ביום, וזה עוזר להם. למה? מבעיות גב, מבעיות של עיכול, בעיות של אנרגיה. אבל הדבר הכי משמעותי שאנחנו עושים מהדברים האלה, צוחטים אותם ובעצם מפיקים בכבישה קרה את השמן מורינגה, שהוא שמן מעולה לאור הפנים, לכל מיני בעיות אור, פסוריאזיס כאלה ואחרות. מה איפשהו יושבת עכשיו וצוחקת שאני זה שמסביר לכם את זה? כל סנטימטר במקום הזה הוא בצלמה ובדמותה. לשתול צמחי טבלון בין העצים, דרך לעשות פה איזושהי חלקה בתוך המורינגה שהחזון שלה היה שזה יהיה מקום מנוחה למטיילים של חוצי ישראל. אני באינסטינקט שלי היה לסגור את המקום, לא חשבתי שאני יכול להתמודד איתו, ממש אחרי האירוע, וכשחלף הזמן ככה הבנתי שאין לי את הלוקסוס לסגור אותו, אין לי את האישור לסגור אותו. אולי זה מה שמחזיר אותנו לכפר עזה לאותו בוקר, שבו אתה בעצם מגיע יחד עם מאיה ועם שני הילדים, לבקר את ההורים שלך שגרים בכפר עזה. מתחיל בצבע אדום, שזה פעם ראשונה שמאיה והילדים לדעתי בהזקה בכפר עזה כל השנים שאנחנו נוסעים. היה לנו טלוויזיה בממ"ד, אז אפשר אומר פה משהו אחר. אני מבין שיש מחבלים בתוך הקיבוץ. ב10:45 בבוקר מגיעים אלינו. קמתי ורצתי לדלת בממ"ד, לנסות להחזיק את הדלת אם ינסו להיכנס. מהר מאוד פרצו את הדלת הראשית של הבית. אני חושב שנכנסו בסביבות 5 מחבלים, משהו כזה, לתוך בית, ושניים שעמדו מולי על הדלת, מהצד שני של הדלת. והתחילה מלחמה על הידית, לנסות לפתוח את הדלת, הם מנסים לפתוח מצד אחד, אני מנסה לסגור מצד שני. הממ"ד היה כבר חשוק לגמרי בשלב הזה. פתאום איזשהו הבזק כזה ופיצוץ, זו הייתה ירייה בודדת. כשנהיה קצת יותר שקט, אז ביקשתי ממאיה את הטלפון שלי חזרה. כשהיא לא ענתה לי, אז... חשבתי שבאיזשהו התקף חרדה, ביקשתי מהבן שלי לקחת ממנה את הטלפון, ואז ראיתי בת שלה בתוך החושך הזה שמשהו לא... בתוך הממ"ד. בתוך הממ"ד. אז אמרתי לו לחזור למיטה, ואני ניגשתי אליה, ואז הבנתי בעצם שהיא נפגעה. הכדור פגע בה וכנראה הרג אותה במקום. מאיה נמצאת איתכם מיום שבת בצהריים עד יום ראשון אחר הצהריים בתוך הממ"ד. כן. מהרגע הזה היה לנו עוד להיות איתה עד יום ראשון אחר הצהריים, שחילצו אותנו ב4:30 אחרי הצהריים של יום ראשון. מהותו זה מקום נותן חיים. זה מקום מרפא, זה מקום שהוא מאוד מאוד מאיה. עברו אלינו ארגון לחקלאות אורגני, לראות איך אנחנו ממשיכים את המורשת הזאת, ממשיכים את המפעל חיים הזה. מעבר לחשיפה של המקום הזה, באמת, והפיכת המקום הזה למפעל חיים, יש לנו תאבי זיתן שהוא מומחה בתחום, שהוא באמת ילמד אותנו איך אפשר באמת להפוך את המקום הזה למשהו שכולם דברו עליו. וואו, תקשיב, זה פותח את הנשימה.
זה ספציפית, זה מורינגה עם מנטה ולימון. יש פה עוד עשרות מוצרים אחרים. באמת יש פה הזדמנות לעשות פה תהליך מטורף, להמשיך את המפעל של מאיה עם מורינגה, שהוא יכול להיות, הוא סופר פוד. הישראלים מאוד מתחברים לסופר פוד. אני חושב שאנחנו נמצאים גם שנייה לפני פסח, מה שמאפשר כרגע להרבה ארגונים שקונים מתנות לעובדים, לקחת בעצם מהמוצרים האלה ולספק למשפחה, לדעתי זה יכול להתאים לכולם. מתנה מאוד מקורית, עם אספקט מאוד חיובי, בריאותי, וגם שעושה doing good באמת לכם, ובוא נאמר שזה מבחינתנו מצווה מאוד גדולה, שאפשר יהיה לעשות